יתרו כהן מדיין שמע. מה הוא שמע? מה שמועה שמע הוא בא? מלחמת עמלק וקריעת ים סוף. רבותיי, אם היה בעולם מישהו שאפשר לקרוא לו הכומר הגדול, הקרדינל, קרצייה, אני יודע איך קוראים לזה, זה כולם מתגמדים ליד יתרו. זה היה אחד בעל מעמד שאין דברים כאלה בעולם. זה אדם שעבד כל עבודות זרות שבעולם. אין עבודה זרה שהוא לא עבד אותה. הוא היה מחליף עבודה זרה כמו שמחליפים גרביים. כל יום מחליף עבודה זרה. בודק את זאת, רואה אין בה ממש משיך הלאה. יתרו היה איש אמת. הוא לא עבד עבודה זרה בשביל כיף. הוא עבד עבודה זרה כי הוא בדק. אתם יודעים שאברהם אבינו אפילו, בהתחלה, כשהוא היה ילד, הוא בהתחלה השתחב על הירח, אחרי זה לשם, שהוא בדק, הוא חיפש. יתרו חיפש. חכה, רואה נמר דרך כאן. מה זה העולם הזה? אולי אלוהי זה, אולי אלוהי זבוב, אלוהי קרון, אלוהי גנם, אלוהי ג'אנם, לא יודע מי, הוא עובר, חיפש. אבל ראה שכולם אין בהם ממש. כולם שטויות והבלים. ושהוא שמע שהקדוש ברוך הוא קרע את הים לבניו, והוציא את עם ישראל ממצרים. רבותיי, מצרים זה ארץ שאין ממנה יציאה. אם פעם שמעתם על מכשפים, אז לא שמעתם בחיים שלכם על מכשפים. לא היה בעולם מקום, לא היה ולא יהיה, מקום של מומחים ואלופים בכישופים, ממש דוקטורט, כל אחד דוקטורט בכישוף, מהיום שהוא יצא מהביצה הוא מכשף. כשמשה רבנו מגיע למצרים, וברוך הקדוש ברוך הוא אומר למשה, לך לפני פרעה ותעשה לפניו את האותות, ותזרוק את המקל שיהיה לנחש, יהיה לתנין, שתנין זה נחש בלשון התורה. ומשה קורא לפרעה ואומר לו, שמע, הקדוש ברוך הוא שלח אותנו, והנה יש לי עוד, כך אני זרק את המקל ונהיה נחש. פרעה התנדנד על הכיסא מרוב צחוק. הוא תגיד לי, עפר הכנסת לאפריים? מה באת למכור? איך אומרים היום בימינו? אתה מוכר קרח לאסקימושים? אתה עוד אצלכם רבותי אחד הולך איפה האסקימושים? והוא לוקח קרח ממיסטר אייס בתחנת דלק. הרע, הרע. צריך אשפוז דחוף אתה. פה הכל קרח, מה אתה מסתום? מה הבאת פה? אומר לו פרעו למשה, תגיד, אתה רציני? זה כישוף? אתה ברמה נמוכה מאוד. תביאו לי את כל הילדים של ה... לא תלמודי תורה, תלמודי תורה, תורה בערמית זה שברים. תביאו את כל המשוגעים שלנו, בגיל 5, שיבואו. כל הילדים באו עם מקלות, זרקו לפני משה, כולם נפחו לנחשים. אמר לו, בוא נה, זה רמת גן, אתה צריך ללכת לרמת גן, נשמה. זה רמה של גן, מה שהבאת, מה אתה אומר? רציני? פה אתה בא לי עם כאלה דברים? זה לא רמה! אבל משה רבנו לא בא עם כישוף. מי שלא יודע, כישוף עובד על ידי כוחות של שדים או השבעות שהם טומאה. זה או רוחות או שדים, אחד משניים. והשד יכול בשנייה שביקשת ממנו משהו להביא אותו לפה. זה לא היה פה וזה נהיה פה, זה לא משהו חדש. אתם יודעים, הגאון מווילנה, עליו השלום, הוא שואל. הוא אומר, מה זה שכתוב עצביהם כסף וזהב, עצביהם זה העבודה של הרש להם, פן להם ולא ידברו. עיניים להם ולא יראו, אוזניים להם ולא ישמעו, ידיהם ולא ימושון, לא יהגו בגרונם, כמו אם יעושם כל אשר בוטח בהם. הוא שואל, מה? אני לא מבין. להם יש עבודה זרה, מה זה פה להם ולא ידברו? פה להם ולא ידברו. אומר הגאון מווילנה, דע לך, שהעבודה זרה כן הייתה מדברת. שמעתם? אז מה זה פה להם ולא ידברו? אומר הגאון מווילנה, אותה תקשיבו טוב, מבין. אומר הגאון מווילנה, דע לך, כישוף, אין לו חיות. זה בא כל כוחות טומאה, אז אין לו חיות. מה שקורה, שכשהפסל מדבר, כפסל שהוא מדבר, יש לו חור בפה, ואתה רק שומע משם קול, אבל שפתיים לא זזות. פה להם, אבל לא ידברו, אין חיתוך שפתיים. אומר, אבל להבדיל מיליארדי הבדלות, שלנו היה קירובים במשכן, והכל היה יוצא מבין הקירובים, שפתיהם של הקירובים היו זזות כמו בני אדם ומדברים. דיבור ממש. כך כותב הגאון מווילנה. זה היה פשט פה להם ולא ידברו. רבותיי, קדושה וטומאה
הם לא זהים. זה כנגד זה ברא אלוהים, כן, אבל זה למטה הרבה מאוד וזה למעלה גבוה, מעל גבוה. צריכים היהודים, בני עמנו, אתם, אנחנו, לדעת להתגאות במה שאנחנו. אנחנו אוחזים במקום הכי גבוה בעולם.